אני מאחוריך. מה? היו לי פה כמה קפיצות. גם אני, כי זה מאלץ אותך. גם קצת מאחורי צלם. אני לא עם האם שלי. נו, עם זה, בסדר. עם זה? לא, בוא אחריי, ניר. בוא אחריי ואז אני אצלם. נו, יולי, למה לא המשכת? טוב, רגע, תן להם להיכנס, טוב. You want to continue? רגע, אז תעצור את הזה, שלומי. תעצור. רגע, חכה. אבל הוא מתחיל עכשיו. לא. הנה, התחלנו. בוא. עזוב, חכה רגע. הוא בכוונה יצא, נו מה, אני לא עכשיו זה. לא הבנתי, אחריך או לפניך? חסה של מכל כיוון. מה, איזה מסלול כיפי זה? חבל על הזמן. בגלל זה חזרנו לפה עוד פעם, אתם לא זוכרים? היינו פה מלא. היינו עושים כל הזמן את אלה. אם אני שואל אתכם איזה מסלול הכי טוב, תזכרו שזה שהתכוון. מה? אם אני שואל אתכם איזה מסלול הכי טוב, הסוף של זה. איפה שהבית קפה? זה מה שעשינו קבוע כל הזמן. אבל יש פה כמה. הכי טוב? זה מהזור מהפלני זה. זה הכי טוב. רגע, אתם רוצים? זה חבל על הזמן. אין לו הרבה סיבובים. מה זה? שלומי, איך אתה סוגר את זה? ולמדת